שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון הפעם על אוניברסיטאות, המקום שאני חי בו, סביר שגם חלקכם. איך אנליטיקס יכולים לעזור לנו ביומיום שלנו כאן במוסדות האלה? דאטה לימודי לא חסר, בואו נשתמש בו לשפר את מה שאנחנו עושים. איך עושים את זה? נראה בדקות הקרובות. מה בכלל ההגדרה של אקדמיק אנליטיקס, של הניתוחים שאנחנו עושים בשביל המוסדות להשכלה גבוהה? אז זו הגדרה שהגענו אליה כבר בשיעור הראשון, אני אחזור אליה פה The Process of Evaluating and Analyzing כלומר אני מעריך, אני מנתח Organizational Data Received from University Systems כלומר מידע שאני מקבל מהמערכות השונות על המוסד שלי, כן? אני רואה בהוראה עסק של המוסד ולכן המידע הוא עסק שלי For Reporting and Decision-Making Reasons לדיווח והחלטה אנחנו ממש רוצים להתרכז בנושא של ה-decision making, כיצד הדאטה עוזר לי לקבל החלטות טובות יותר. שוב, כמו שכל בית חולים, כל חברה, כל מפעל עושים, או לפחות רצוי שיעשו, כיצד אני משתמש בעושר של המידע שיש לי, לשפר את ההחלטות שאני לוקח. הנה דוגמאות לשאלות. לדוגמה, כמה זמן לוקח לסטודנטים לסיים את התוכנית? אני רוצה לוודא שהם לא נתקעים פה בגלל עומס לימודים, לדוגמה. האם יש אוכלוסיות שאני לא משרת מספיק טוב? האם יש אוכלוסיות במדינה שלדוגמה לא מגיעות לפה למרות שהן צריכות? או אולי הן מגיעות ולא מסתדרות מספיק טוב בלימודים? אולי זה ציונים נמוכים מדי? אולי זה בעיה של נשירה? אני רוצה שהטכניון יהיה כפני המדינה. יתר כן, אני רוצה לעזור לצמצם פערים. האם אני עושה את זה בצורה טובה? <אז אז> That is sequence of courses make sense. יש לי קורסים שבונים תוכניות. עד היום דיברנו ברמת הקורס, מה קורה כשאני משרשר ומחבר אותם, האם אני מייצר תוכניות הגיוניות שמתאימות מבחינת תחומי הלימוד, תוכן הלימוד, קצב הלימוד, רמת קושי? Which programs cost the most, earn the most. חינוך זה תהליך יקר, זה באמת עסק יקר. כל סטודנט משלם אותו דבר, אבל יש לי מקצועות שיותר קל ללמד ויש מקצועות יותר יקרים. בטח שזה נכון בחינוך מקצועי, לדוגמת תעודות שונות או תואר שני. אילו תוכניות עולות לא לי, על אילו תוכניות אני מרוויח כסף, הכל טוב, מותר לעשות הכל, רק אני צריך לדעת, לא לדבר באוויר. השאלות האלה עוזרות לנו להבחין בשני דברים. הדבר הראשון זה, זה יותר תפעול מאשר מחקר. אם דיברנו הרבה על מחקר קודם, דיברנו על התוצר כתיאוריה, פה אין הרבה תיאוריה. פה אני רוצה לסייע בתפעול שלי, אני מוסד גדול, עשרות אלפי סטודנטים בשנה, איך אני תומך בהם. דבר שני זה יותר על ביזנס מאשר על למידה. למה אני מתכוון? שימו לב שהשאלות לא יהיו פה האם סטודנטים נהיו משתפי פעולה טובים יותר או יצירתיים יותר. אלה לא השאלות שבהכרח אני אענה עליהן ברמה הזאת. השאלות פה הן שאלות שמטרתן איך אני מנהל את העסק הזה שנקרא חינוך בצורה טובה יותר. האם זה לגיטימי לעשות את הדבר הזה? להשתמש בדאטה של הסטודנטים לנהל את העסק שלי? זה תלוי. מצד אחד, אוניברסיטאות הן לא מפעלים ולא חברות. סטודנטים הם לא חומר גלם שאני צריך לדאוג אם אני מבזבז אותו מה אחוז היעילות שלי. יתר על כן, המטרה שלי היא לא להפיק יותר סטודנטים, מהר יותר וזול יותר. המטרה שלי היא להפיק סטודנטים שיודעים או בוגרים, שלמדו היטב, שמוכנים לחיים. מצד שני, שימו לב שחלק מהשאלות כן לדוגמה נגעו בפערים בחברה, ואיך אני משפר אותם. או אם אני יכול לזהות כשלים בתוכניות שלי, לדוגמה מבנה קורסים לא הגיוני, אני כן תומך בלמידה. אם אני רואה מקומות שבהם אני נדרש לתשומת לב, אולי איזה קורס קשה מדי, אולי עומס לא הגיוני, אני יכול לעזור בזה. אם אני רואה מדידה שלא עובדת נכון בסוג מסוים של בחינות, או שאני מקבל את הסטודנטים או לא נכון. בקיצור, השאלה הזאת של כן או לא, כמו כל השאלות הפשוטות של כן או לא, אין לה תשובה הפשוטה של כן או לא. השאלה היא מה אני עושה עם הדאטה שלי. וקודם כל כן, חינוך הוא דבר יקר ונכון לעזור לאוניברסיטאות להיות טובות יותר. בוודאי שנכון להשתמש בדאטה, גם לשפר את איכות הלמידה ואת איכות החינוך וההוראה שאנחנו מציעים. אז בואו נראה מספר דוגמאות לאיך זה קורה. הדבר הראשון שאני רוצה להראות לכם זה Student Avaluation of Teaching. אותו uh, uh, שאלון שכל סטודנט ממלא ביציאה מהקורס, שאומר כמה הקורס היה טוב. זו עבודה של ליה מקפג'ן, חוקרת מבריקה uh, בתחום של הנגשה של אנליטיקס uh, למוסדות, וגם הרבה מהעוד uh, social network analogs. ובמקום סתם לתת מספר, קורס שלך היה 4.1, זה מה שהיא מראה פה. וזו לדוגמה כרגע תצוגת הדיקנים. הדיקנים רואים את רצף הקורס, הם יכולים לבחור קורס ולקבל עליו יותר מידע. לדוגמה היסטוריה, לאורך זמן, לדוגמה השוואה פה ההיסטוריה היא בהסתמך על גודל כיתה דומה, פה אני רואה היסטוריה של המרצה, פה אני רואה היסטוריה של כל הקורס, פה אני יכול לראות את הקורסים השונים ולסנן אותם לפי פרמטרים שונים, כמו גודל כיתה, כמו באיזה תוכנית הם ניתנים, או באיזה שנה הם ניתנים. כלומר אני כדיקן יכול בצורה מאוד טובה לראות אם יש לי בעיה באחד הקורסים ואיפה. אז סמך מידע מאוד מאוד פשוט שזמין בכל המערכות, זה ניתוח דיפה שם. הנה דוגמה נוספת, גם היא של ניה מקפג'ן, הפעם זה על הרשמה לקורסים שיש להם מספר קבוצות לימוד. אנחנו היום לא יודעים דברים פשוטים, מה גודל הכיתה, או כמה מתרגלים צריך. לי יש קורס שהולך להיפתח עוד מעט עם 50 סטודנטים. אני לא יודע כמה יופיעו ביום הראשון, אני לא יודע כמה יחזרו בשבוע השני. אז כמה לאפשר רישום ל-50? ל-70? זה עונה על הדברים האלה. פה פשוט רואים טרנדים היסטוריים. לפי קבוצת לימוד של כמה סטודנטים דרשמו, נשרו ולכן כמה יש, לפי תאריך עד תחילת הסמסטר. לדוגמה, פה יש קבוצה עם קפיצה גדולה לקראת הסוף. מה קורה פה? אולי הבעיה בנשירה של הסטודנטים? בקיצור, הדברים האלה עוזרים לי לתכנן דברים מאוד מאוד פשוטים, כמו גודל כיתה, איזו כיתה אני שם לאיזו קבוצה, כמו מספר מתרגלים. עכשיו שוב, זה חוזר לאותו טרייד-אוף שדיברתי עליו קודם. לכאורה ביזנס לגמרי, גודל כיתה, מספר מתרגילים. בעצם תמיכה בחינוך, האם אני יכול לאפשר לסטודנטים לקחת אילו קבוצות שהם רוצים? האם אני יכול להגדיל את הכיתה לקבוצה מבוקשת, ולדעת את זה מראש, לא שבועיים אחרי שהתחיל לשים את זה? אלה שאלות חשובות. הנה דוגמה שלישית, והיא דוגמה עם מספרים מומצאים לגמרי, נושא מאוד מאוד חשוב. Student Retention. כמה אנחנו משמרים את הסטודנטים אצלנו, לעומת כמה הם נופלים ועוזבים. אז הנה מצב היפותטי לגרמה, זה מספרים שהמצאתי, נגיד 300 סטודנטים התחילו במדעים, 700 בהנדסה ו-500 במתמטיקה. זו הכניסה לשנה א'. זו דיאגרמה שקצת קשה לקרוא, אבל אנליסטים מאוד מאוד אוהבים אותה, היא מראה לי טוב מעברים. זה מה קורה בשנה ב'. לדוגמה אנחנו רואים איזושהי קבוצה שעברה מהנדסה למדעים. מה קורה ממדעים? קבוצה גדולה התאהבה בתיאורים והמודלים השונים של המדעים, החליטה לזנוח את העולם ופשוט ללכת למתמטיקה. קבוצה יותר קטנה עברה להנדסה. אבל אנחנו רואים גם לאט לאט קבוצות שעוברות shop out. אנחנו מפסידים את הסטודנטים האלה. בעיקר פה רבע בערך מהסטודנטים בהנדסה עוזבים. וכל שנה עוזבים יותר סטודנטים. גרף כזה בדיוק מאפשר לי לזהות בעיות. איפה יש לי בעיות? באיזה פקולטה? בסוף איזה שנה? אני יכול לעשות את זה לרמת הפקולטה ולראות אחרי איזה קורסים, אני יכול לראות את רצף הקורסים שסטודנטים לוקחים, איך הם עוברים מקורס לקורס בסדר המתוכנן או לא בסדר המתוכנן. גרפים כאלה עוזרים לי לראות את התמונה הגדולה. ושוב, לאורך זמן, מזכיר לנו את החוזק של אנליטיקס. לא רק כמה סטודנטים יש בכל קורס, האם הכיתה מלאה או לא, אלא מאיפה הם באו ואיך הם הגיעו לכאן. אני הייתי מאוד שמח אם פה היה קורס שלי והייתי רואה את הרקע של הסטודנטים שהביאו אותם לבוא אליי. התחום הבא שאני טיפה רוצה להיכנס לעומק הוא התחום של קוריקולום אנליסיס. אנחנו קוראים קוריקולום לכלל תוכנית הלימודים. סילבוס אנחנו קוראים לקורס ספציפי, תוכנית הלימוד בקורס ספציפי. קוריקולום זה הנושא, המילה לתחום הלימוד הכללי, תוכנית הלימודים שלי לאורך חווה קורסים. עכשיו אני צריך לעצב את תוכנית הלימודים, רוב העבודה היא ברמת הקורס. כל הקורס שלנו עד עכשיו דיבר על קורסים. אבל כשאני מתכנן אני צריך לתכנן רצף של קורסים, קוריקולו. אז איך אני עושה את זה? לדוגמה אני רוצה שהם יהיו בתחומי דעת דומים, שהם יהיו מיושרים היטב גם בסדר שלהם. בדיוק הסדר צריך להיות שאני עובר ממשהו מקדים יותר למשהו מתקדם יותר, בצורה הגיונית, לדוגמה בדרישות המתמטיקה. ואני רוצה שהסטודנטים יסיימו בזמן, לא מספיק לתת להם רצף של קורסים שייקח 6-7 שנים לסיים. זה רק מספר דוגמאות, אני רוצה שרמת הקושי תהיה דומה וכן הלאה. איך אנחנו בודקים את הדברים האלה? ובכן למזלנו אנליטיקס יכול לעזור, וזו עבודה מאוד מאוד יפה, אני אראה לכם מספר דוגמאות של מנדז וחוויארו וצ צ'ואה וצ'וליזיה עשו בנושא של שיטות סטטיסטיות שמאפשרות לנו להעריך תוכניות לימוד. לדוגמה קורס דיפיקולטי, עד כמה קורסים שלי קשים, אני יודע להסתכל על ממוצע, ממוצע 80, אם זה ממוצע גבוה או נמוך, זה קורס קל או קשה, ובכן תלוי. אם הסטודנטים רגילים לממוצע 90 והם מקבלים 80 זה כנראה יהיה להם קורס קשה מדי לעומת זאת עבור סטודנטים שרגילים ל-60 וקיבלו 80 הקורס הזה דווקא עזר להם ולכן ההגדרה שלהם היא רמת קושי של הקורס זה בעצם אימפקט על הממוצע קורס שמעלה בגדול את הממוצע לסטודנטים הוא קורס קל עבור אותם סטודנטים קורס שמוריד להם את הממוצע היה קורס קשה להם אז לדוגמה. אם זה הממוצע של הקורס, הוא באזור ה-80, מה אנחנו יודעים להגיד על הממוצע הזה? בואו נראה איך הגיעו אלינו הסטודנטים, התחילה קצת יותר מפה הם באו, אנחנו רואים שבגדול הקורס טיפה יותר נמוך מאיפה שהם באו. ולכן מכיוון שהקורס יותר נמוך מהממוצע שלהם, הוא היה להם קשה, זה קורס קשה יותר. אני יכול לצייר את זה, ממוצע הסטודנטים, התפלגות הציונים בקורס, אני יכול לראות את הסטייה לצדדים, זה נקרא סקיונס, ואני יכול לכמת את הפער הזה, והנה קיבלתי מספר לדרגת קושי של קורס. האם המספר הזה הוא מספיק כדי uh, uh, להיכנס לדאגה, להזמין את המרצה לשיחת הבהרה? ברור שלא. כמו תמיד, המספר הזה הוא עוד נתון אחד ברצף של נתונים. זו גם מותר שחלק מהקורסים יהיו קשים. אבל המספר הזה הוא חשוב לעומת כאשר הוא לא קיים. אני רוצה לדעת ולהסתכל יותר לעומק בקורסים שהם קשים מדי, או ההפך. קורסים קלים מדי, אולי אני מבזבז את הזמן של הסטודנטים. למה אני נותן קורס שכל כך קל, אולי אני יכול לצרף נושאים לקורס הזה ולהעביר מקורס אחר? זה בדיוק הרעיון של עיצוב תוכנית לימודים. אני מעצב את כל הרצף. הנה דוגמה נוספת. הנה שני קורסים, קורס A וקורס B, ורשימת הסטודנטים, והציונים שלהם. בואו נניח שקורס B הוא קורס המשך של קורס A, או קורס A הוא קורס קדם לקורס B. אם אכן A הוקדם ל-B צריכה להיות קורלציה גבוהה ביניהם. כי סטודנטים שהצליחו בקדם יגיעו יותר מוכנים לקורס ה כלומר חישוב של קורלציות עוזר לנו לזהות קשר בין קורסים. הצלחת בקדם, יהיה לך יותר קל אחר כך. התקשט בקדם, יהיה לך יותר קשה אחר כך. אז אני יכול לעשות את זה עבור כל הקוריקולים שלי. לדוגמה הנה תוכנית לימודים עם שלושה קורסים. צבע כהה אומר שיש קורלציה גבוהה בציונים, כלומר מתאם גבוה, מי שהצליח הצליח, מי שהתקשה התקשה, התקשה, באחד התקשה גם בשני. אומרים שפה הצבעים מאוד קהים, זו תוכנית שמיישרת היטב, את הדוגמה הזאת ראינו לדעתי בשבוע הראשון. הנה תוכנית שנייה, נקרא לה תוכנית הירוקה, גם בתוכנית הירוקה יש מתאמים גבוהים בין הקורסים השונים. סטודנטים לקחו את כל שבעת הקורסים, אבל אין כל כך קשר בין הקורסים האלה לקורסים האלה. לעומת זאת בין 4 עד 7 יש קשר גדול. והנה התוכנית השלישית, ופה פתאום יש את קורס 9 שמתנהג מוזר. קורס 9 יותר דומה לקורסים 1 עד 3 מאשר לקורסים 8 עד 10. כלומר קורס 9 משהו בו לא הגילני, האם הוא בתוכנית הלא נכונה, האם החומר בו לא נכון, או שצריך לעדכן את התוכנית או את הקורס, אבל כרגע קורס 9 לא מתנהג כמו שאר התוכנית. שוב, נורית אזהרה עבורי, אולי יש לזה תירוץ טוב, אבל צריך להתרים לזה. בנוסף מה שאני יכול לעשות, אני יכול באמת לבדוק ממש לעומק עד כמה התוכניות שלי בנויות מהקורסים הנכונים. הפעם שיניתי את הציר הזה, אלו הסטודנטים, ושיניתי את הדאטה. זה ממוצע, זה ציון הסטודנט בקורס. לדוגמה הסטודנט הזה, קורס אחד קיבל ציון גבוה, קורס שלוש ציון גבוה, קורסים ארבע, חמש ושבע, קיבל ציון מאוד נמוך לסטודנט הזה. אני יכול לעשות תהליך סטטיסטי שנקרא פקטור אנליסיס. פקטור אנליסיס אוטומטית מזהה לי קבוצות של קורסים. וזה יכול להראות לי, לפי מוצאי התלמידים, מה הקבוצות הטבעיות של הקורסים. הייתי קבוצות של קורסים, אני יכול להגדיר אותם כחטיבות, אולי אני יכול להציע אותם לסטודנטים אחרים, אולי אני צריך לבחון את הרצף שלהם והתלות ההדדית. אז דרך הפקטור אנליסיס, זיהוי הגורמים, אני יכול לזהות קורסים שמתנהגים אותו דבר. דוגמה נוספת, דיברתי על נשירה. בעיה מאוד גדולה. מה גורם לסטודנטים לנשור? שוב, תהליך סטטיסטי פשוט. בואו נסתכל על כל הרצפים. נסתכל על כל הרצפים שמסתיימים בדרופ-אווט. אלה רצפים שמסתיימים בנשירה מהאוניברסיטה ואי-סיום התואר, או למתיחת התואר על יותר שני. אלו קורסים הכי נפוצים ברצפים האלה. מה הרצפים הכי נפוצים? לדוגמה, מאט 1, 2, 3 מאוד נפוץ לפני נשירה. זה עוצמת התמיכה, זה איזשהו חישוב יותר מורכב. זה לא אחוזים, פשוט אומר, מה, אה, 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 כמה רצף כזה עוזר לי להבין שהבן אדם ינשאור בסופו של דבר. אז הרצף הזה מאוד עוזר לי, הוא מאוד חשוד בעיניי. פיזיקס שלושתיים אחד חשוד קצת פחות, ואני יכול לראות רצפים יותר ארוכים. לדוגמה איזי מאס אחד ואחרי זה איזי מאס שתיים, גם מובילים לדרופ אאוט ברמה גבוהה. איזי מאס אחד בכלל הוא בעיה, בלי קשר למה באחריו, הוא יהיה בעיה אחת. כמו אני יכול לזהות פה רצפים, שמובילים לנשירה. מאוד שימושי עבורי גם לזהות קורסים ספציפיים, אבל יותר חשוב מזה, לזהות מה להגיד לסטודנטים לא לעשות. יש קורסים טובים בפני עצמם, אבל בסדר מסוים, כשנותנים את הבחירה, הם מובילים לאיזשהו dead end. לדוגמה, סטודנט מגלה שייקח לו יותר מדי זמן להמשיך, או סטודנט מגיע לקורס בלי הרקע המתאים. אני יכול פה לזהות את הרצפים הבעייתיים, ולהמליץ לסטודנטים לא לקחת את הרצפים. בואו נסכם. הניתוחים שראיתי לכם, המיוחד להם, מאוד מאוד פשוטים. הם כולם פחות או יותר ברמת האקסל פלוס קצת. לא ממש צריך אה, את הניתוחים המורכבים שראינו קודם לכן. מצד שני, יש להם פוטנציאל מאוד מאוד גדול. הם ממש יכולים לשפר את האופן שבו אני בלמד. וזה חדשות נהדרות. מה האתגר? תמיד יש אתגרים. קודם כל, לשכנע האוניברסיטאות לעשות את זה. לכם פה זה אולי כבר נראה טוב, אולי הצלחתי לשכנע אתכם, אולי לא. לאוניברסיטאות זה קשה, זה להשקיע כוח אדם, חשיבה, הרבה מאוד עבודה בלארגן את הדאטה בייסים שידברו אחד עם השני, לשכנע מרצים לשתף את הדאטה שלהם, זה מורכב בהינתן החופש האקדמי באוניברסיטאות. הבעיה העיקרית, ואולי שיהיה גורם לקושי בשכנוע, הוא שצריך אחר כך לעשות משהו ממה שגילינו. לא תמיד זה ברור. נגיד גיליתי כמו פה שמס 1, 2, 3 הרבה פעמים מוביל לנשירה. 1, 2, 3 הוא קורס בסיסי, אי אפשר לוותר עליו, הוא באמת ובתמיד קורס יכרכי. אז מה אני עושה איתו? וכנ"ל על כל אחד מהדברים שאמרתי פה. אין פה פתרונות קלים, אולי טיפה בסידור של קורסים לתוכניות, טיפה יותר קל. אבל פרט לזה הבעיות האלה הן לא נפתרות בכלל. וזה אתגר גדול. חשוב להבין פה שהאחריות על יישום אנליטיקס במוסד היא לא עבודה של הסטודנטים ולא עבודה של המרצים, היא עבודה של המוסדות. בדיוק כמו שהערכת בית חולים היא לא עבודה של רופא, היא עבודה של בית החולים. עד כמה מוסדות מוכנים ליישם אנליטיקס? גם תחום חדש ובגדילה. ארנולד ואחרים פיתחו כלי שנקרא Institutional Readiness, מוכנות מוסדית. וכלי המוכנות מוסדית הוא בעצם שאלון לאוניברסיטאות. לבחון את עצמם ולהגיד האם יש לי במקור, במקום את החוקים והתשתית. לדוגמה חוקי אתיקה, איזה מידע של סטודנטים מותר לי להשתמש? האם מותר לי להשתמש בציונים של הסטודנטים? האם מותר לי להשתמש בתשובות הפתוחות שלהם? האם מותר לי להשתמש ברקע הדמוגרפי שלהם? טובת הניתוחים האלה, שאלות מצוינות. האם הדאטה יודע להתווסף בצורה אוטומטית? אולי לעבור אנונימיזציה? אולי לחבר קורסים שונים, האם הוא מאפשר לי להוציא את הדאטה, לעשות ניתוחים שונים, חיתוכים שונים, זה נכנס תחת governance ואינפלס infrastructure. הרמה השנייה היא ability, האם יש לי את המומחיות לדעת לעשות את העבודה הזאת, האם יש אנשים במוסד שיודעים לעשות את העבודה הזאת, האם יש לי דאטה זמין, האם התרבות תומכת בזה, זו תרבות שמציפה בעיות, פוגעת אולי קצת בחופש של אנשים בשביל המטרה הכללית, מוכנה לשתף דאטה, שוב, לטוב ולרע, כמובן שמשתפים דאטה גם מנצלים דאטה. אני לא מחווה דעה, אני מצביע על האתגרים. והאם יש לי את התהליכים הנכונים במקום. האם התהליכים של זרימת מידע, לא רק איסוף הדאטה, גם תהליכים לדוגמה של קבלת החלטות. על מי האחריות לנתח? על המרצה, ראש התוכנית, הדיקן, הרקטור, נשיא האוניברסיטה? על מי האחריות לקבל את ההחלטות האלה ולנתח? ואיך רק אחרי זה חוזר למטה לוודא יישום? כל התהליכים האלה צריכים בדיקה. וזה מה שה רדינס בודק בתהליכים האלה. בואו נסכם. אקדמיק אנליטיקס הוא תחום מאוד מאוד חשוב באוניברסיטאות. בגדול, הוראה זה העסק שלנו, ולכן כפי שהעסקים לומדים את עצמם, גם אוניברסיטאות צריכות למדוד את עצמם. זה קל? לא. זה מעשי? מאוד. תודה.